שלום לכם ילדים גדולים וקטנים וכל הגילים אתכם שוב יגאל מיגאל סמטוי ואיתי המלך. איזה כיף, יום שישי היום, יום בבליידים. ומה שאני רוצה לעשות בזמן הקרוב בנוסף להביא בליידים של תקלטומי של העונה החדשה, אבל כרגע יש לי את הכל, אני מחכה שיצאו כל הזמן עוד. אני רוצה טיפה לשדרג את אוסף הבליידים שלי של הסברו. אנחנו יודעים שברוק טרבור, אגב ספציפית מה שאתם רואים פה, יש כבר אפילו גרסה יותר מתקדמת, הקראש רוק טרבור, אבל הסברו נמצאים כרגע רק בעונה הזאת, העונה השנייה. אז היום רכשתי את זה בארץ חברים ב-130 שקלים בפירת האדום, באמת זה הבלייד היחיד שהיה להם, וזה נורא מעניין איך הבלייד הזה יהיה בהשוואה לבלייד של תקלטומי, גם נראה מבחינת צבעים, מי נראה יותר יפה, מי יותר חזק, אנחנו נבדק את הכל. נראה לי שרוב הבליידים, אם לא כל הבליידים החדשים של הסברו, מגיעים עם משגר בסיסי כזה. עוד משהו שאני הולך לעשות בשבועות הקרובים, זה גם את הנושא של הקרבות, כמו שאתם מאוד אוהבים. וגם אני קניתי למשל היום עוד שני בליידים, שהם של חברה שזה חיקוי, Storm Gyre זה נקרא, אני רוצה להשוות שני בליידים מאוד מאוד בסיסיים ומוכרים. כמובן את Sprig and Requiem, ואני רוצה גם לבדוק את הגאד ולקרי, אנחנו נעשה השוואה ונראה אם הבלידים האלה שווים משהו. טוב, מספיק לדבר חברים, זה הזמן לפתוח ולהוציא את הבליד הזה מהאריזה. ועדיין שימו לב למחירים של בלידים בארץ, כאילו אני אפילו מוכר של תקלטומי מקורי מיפן ב-115 ובארץ זה במבצע ב-130. כן, מה לעשות, זה ההבדל. היום אנחנו נבדוק אם באמת זה יותר טוב מהבלייד של תקלטומי. והכל יכול להיות, באמת אני חייב לציין, אאוש, הבליידים של הסברו הם ממש טובים. נגיד סתם דוגמה, המקסימום גרוד הבלתי מנוצח שלי הוא של הסברו חברים, מת להשוות אותו למקסימום גרודה של תקלטומי באמת. אוקיי, טוב, אז אנחנו קיבלנו פה משגר, משגר גם דו כיווני, אבל אני מאוד מאוד בסיסיים, פחות אוהב את המשגרים האלה. אוקיי, למרות שכנראה שאפשר לשגר אתם די חזק, ותמיד את השיגור הראשון אני עושה איתו, אבל הוא כל כך לא נוח לתפיסה, הוא כל כך קטן. לא יודע, אני מחכה שהסברו ישדרגו, יש להם רק משגר אחד שהוא סבבה, שזה המשגר הדו-כיווני שלהם, אבל אין לו אפילו ידית. טוב, בואו נעבור על השכבות, ואוטומטית ומיידית אנחנו גם נשווה אותו לבלייד של תקלטומי. אוקיי, אז זה ההסברו, היתרון הכי גדול בבליידים של הסברו שלא צריך להדביק מדבקות חברים, וזה משהו שאני מאוד אוהב כי לי אין כוח להתעסק עם זה. מצד שני, בגלל שכן מדביקים מדבקות בבליידים של תקלטומי, אתם יכולים לראות שהמדבקות הן יותר צבעוניות, נגיד זה מחליף צבע מצהוב לשחור ולא סתם צהוב. אוקיי, גם פה, אבל אני עדיין מעדיף פחות צביעה, אבל פחות התעסקות, זה גם צבע שיורד פחות, המדבקות האלה לפעמים פשוט יורדות בגלל הקרבות ומה לא, אז זה משהו שאני באמת מעדיף אצל הסברו מה שנקרא. מבחינת הפלסטיק עצמו, אני חושב שבתקלטומי השתמשו בטיפונת קצת יותר צבע פנינתי, אבל תכלס אין הרבה הבדל, ויתרון מאוד גדול שיש בתקלטומי שאפשר להוציא את הגאד צ'יפ ולהחליף בצ'יפ אחר, פה זה בלתי אפשרי. בואו נראה, זה הצ'ופצ'יקים שאנחנו מצפים שייצאו בסיבוב, בואו נראה אם זה קורה לנו גם בהסברו, התשובה היא כן. אוקיי, אז תכלס הבנייה שלהם היא זהה, מגניב. בואו נעבור לשכבות הבאות, יש לנו את השכבה שהכי דומה תהיה, שזה שכבת הדיסק. אוקיי, אנחנו רואים שבשניהם זה דיסק מספר 4. אוקיי, נראה זה לחלוטין, אני די משוכנע שאנחנו יכולים להחליף ביניהם בין הבליידים. ודבר אחרון זה הדרייבר שלהם, הפלוגל, ואני חייב לציין ששימו לב להבדל, אני מאוד אוהב את השקיפות הזאת של תקלטומי, הם תמיד משתמשים בפלסטיק שקוף פה, כאשר הסברו משתמשים בפלסטיק שהוא סוליד. אני לא מאמין שיש איזשהו הבדל, בואו נסתכל, לא אותו הייצוב בדיוק. אז בואו נרכיב את שני הבליידים. שנייה לפני שאני מרכיב את הבלייד, שלא תגידו שאני לא אוהב אתכם או משהו. הנה לכם הקוד, תקפיאו את התמונה, מקווה שתצליחו להעביר אותו. התחדשו חברים. ויאללה, בואו נרכיב את הבלייד. אוקיי, כמובן חסרים לי הקליקים, זה משהו שאני כל הזמן צריך להתרגל אליו. אני רוצה להשוות את המשקלים ביניהם. אוקיי, הבלייד של תקלטומי 38.9 גרם, ובואו נבדוק את הסברו
37.1 הוא ב-0.2 גרם יותר כבד. תכלס, אין לזה הרבה משמעות. טוב, אני הולך לשגר אותו עכשיו לבד עם המשגר שלו, ומיד אחרי זה אני ואיתי נעשה את קרב הרוקטבורים. הנה, שמתי על המשגר, מחזיק אותו, מה זה לא נוח לי? 3, 2, 1, גל, גל אותה! כן, הוא סיבולת, אז הוא ישר תופס את העמדה. ואני חייב לציין שהפלוגל, המבנה שלו בנוי בצורה כזאת שהוא מוריד מהמשקל של הבלייד, הוא כמו משתמש כמו מטוס, הרוח עצמה מרימה אותו טיפונת למעלה. לא סתם גם המקסימום גרודה משתמש בזה. טוב, נראה לי הולך לסורד הרבה זמן, אז איתי, אני חושב שזה הזמן לבדוק אותם. קח את הבלייד של תקרטומי, אני אקח את הבלייד של הסברו, ואנחנו נעשה כמה מלחמות פה. טוב, מוכן איתי? כן. 3, 2, 1, גל, יאללה! שיגרתי מאוד חזק, גם איתי, גם רואים את השקיפות פה היטב. מאוד קל לזהות מה של תקרטומי ומה של הסברו. בואו נראה מה יהיה, יש פה הרבה מכות, אף אחד לא יתנפץ, אז יש סיכוי סביר שזה יגמר על ידי סיבולת. הסברו נראה יותר טוב, אבל מצד שני אני משגר קצת יותר חזק מאיתי, אז אם אנחנו נראה שאני מנצח רק על סיבולת, אנחנו נצטרך גם להתחלף אותו באיזשהו שנה. אוקיי, ניצחון ראשון להסברו, 1-0. בואו נעשה שוב, כמעט ולא היה לי תזוזה, לך מבחינת קליקים. וואו, היית לאחרון חמוד. ממש על האחרון. מוכן איתי? כן. 3, 2, 1, גל, יאללה! שיגעתי חזק. כן, באמת, עכשיו יש ממש מלחמה, אולי מישהו יתנפץ לנו, זה יהיה ממש מגניב. וואו, איזה מכות חזקות, אתה שומע את זה? זה מפחיד אפילו. זה כזה חלש חזק. כן, יש לי תחושה שמישהו הולך להתנפץ, ואף אחד לא מוכן. עוד פעם, הניצחון הולך להיות של הסברו. לא, הוא לא. ביחד, יאללה, בוא שוב. אוקיי, לי לא היה תזוזה, לאיתי. היה 3 קליקים. לא, היה עוד אחד. מוכן? כן. 3, 2, 1, גל, שיגר אותה! טוב, זה היה שיגור נורא נורא חזק בצד שלי, גם איתי נראה ששיגר לא רע. ובואו נראה מה יהיה עם זה. כרגע הסברו נראה פחות מתנדד, או שזה נדמה לי, איתי, מה אתה אומר? אולי זה רק בגלל שהתקרתו משקוף. אבל אין הכרעה חד משמעית, אתה רואה? אני חושב שהסברו נתן איזה אקסטרה חצי סיבוב, אני אראה את זה גם בהילוך איתי. אנחנו פעם אחת מתחלפים עם איתי, אני משגר את התקרטומי, איתי ישגר את ההסברו פעם אחת, ובואו נראה עכשיו, האם יש פה עניין של מהירות? אל תאכזב אותי, טינג! בואו נראה, כי יש מצב שבגלל שאני משגר חזק יותר, יש להסברו את היתרון. עכשיו ניתן את היתרון הזה לתקרטומי. אתה מוכן? כן. 3, 2, 1, גל, שגר אותה! נתתי את האימא של השיפורים, אבל זה היה קצת פספוס. עד תכלס כזה ב-1-0 ועוד חצי נקודה כזה, והפעם הסברו נראה מתעייף יותר, כנראה שכן יש משמעות לשיגור הרבה יותר חזק. וכן, תראו, הוא אפילו ממשיך להסתובב, נראה ש... מה שמשנה פה זה יותר השחקן. ואני חייב לציין שכשהזנקתי את ה... שיגרתי את הנכון, את התקרטומי, זה החזיק יותר זמן, אז מבחינת... מה שאני חושב, כנראה שאתה קרטומי טיפונת יותר חזק. אני לא רואה בזה הבדל ענק, אבל ראיתם, פעם אחת אני שיגרתי את הקרטומי וכבר קיבלתי את היתרון. מה שעכשיו אנחנו הולכים לעשות זה משהו מעניין. ניסינו את האח הזקן, בואו ניקח את האח הצעיר יותר, בואו ניקח את הקלאש של אוקטבור, ניתן אותו לאיתי ונראה איך הוא מתמודד נגד הבלייד של הסברו. זה יהיה מעניין. מוכן? כן. 3, 2, 1, גל, שיגר אותה! אתה שיגרת חלש? כן, זה נתקע לי קצת. אוקיי, רואים את זה, ואני שיגרתי סופר דופר חזק, והניצחון יהיה שלי פשוט. שלי, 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 שלי. הסברו לקח, אבל אני רואה בזה פשוט שיגור לא מוצלח שלי. איתי, בואו ננסה שוב. מעניין אגב, כשנכניס את שכבת הביניים של הדיסק הזה, שעדיין לא מוכרים כל כך, אלא אם כן אתם רוצים להוציא 600 שקל על זה, איך הבליידים האלה של העונה החדשה של ה-Z הולכים להתפקד. 3, 2, 1, גל, שיגר אותה! איזה שיגור מושלם של יגאל. וואו, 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 המתכת, אתה שומע את זה? מכות של מתכת, כי הקראש אוקטבו הוא חזק, הוא לא חלש בכלל. וואו. וואו, איזה מכה חזקה, הוא נתן פשוט חיפה, ומי הולך להפסיק להסתובב? כן, עכשיו אנחנו נעשה הפוך, אני אקח את הקראש,
איתי ייקח את ההסברו, ובואו נראה אם השיקוע החזק ביותר שלי הולך לעשות איזשהו נגד, נזק לרוק. תבור. 3, 2, 1, גל. הוא מטורף. בזבוז אנרגיה מטורף גם, אבל הנה הוא תוקף, הוא תוקף חזק. האם הוא ינפץ את הרוק תבור של הסברו או לא, בואו נראה, אבל בטוח. הוא יותר כבד ממנו, יותר חזק ממנו, ועם השיגור החזק שלי נראה שהוא מוכן לעוד קרב בלי לעצור לנו. טוב חברים, אני חושב שאפשר לגמרי להגיע למסקנות עם הבלייד הזה, הוא אחלה בלייד, הוא טוב מאוד, מאוד תלוי במי שמשגר אותו, זה נכון. אני חושב שלתקרטומי יש איזשהו יתרון קטן בבלייד של תקרטומי, הנה הבלייד הזה, עליו. לא יודע למה, אולי איכות של הפלסטיק, אולי זוויות, לא יודע מה, אבל לפי מה שראינו, כשאני הייתי עם תקרטומי, היה לי יותר קל מאשר כשהייתי עם הסברו, אבל סך הכל זה בלייד שאתם יכולים להתחרות אותו בכיף, ראיתם, הוא לא התנפץ, בכל המכות שהיו פה, הוא לא התנפץ, זה הכל היה עניין של סיבולת, אז בהחלט, המלצה חמה ממני, והכי מגניב שאפשר לקנות את זה גם בארץ, אם יש את זה במלאים. אז חברים, מה אתם אוהבים יותר, אם הייתם צריכים לבחור עכשיו בלייד, הסברו או תקרטומי? הסברו, תקרטומי. תרשמו את הכל בתגובות למטה. אם אהבתם את הסקירה שלנו, שימו לנו לייק, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. כאן אתכם איגל מיגל סמטוי ואיתי המלך, תודה שהייתם איתנו וניפגש בסיקור הבא. ביי.